ואני... אין, זה לא. הנה פה לא נכנסת, עד להודעה חדשה. 14, 15, יאללה, תתקדמו. זהו, נגמר, מי כבר עוד עם משטרה? 15, איפה יש? שוך כסף? יש. הנה, בואי תעזרי לנו רגע לקבל. מה? לא נכנסת לפה. יכולה ללכת הביתה. את לא נכנסת. עכשיו תראי, תנסי אותי. היום תנסי אותי. אם את לא תתנצלי, לפה אתה תיכנסי. 15. גברת, 15, איפה יש? לי פה 15. לי 15. לא 15, לי 25. תנסי. איפה יש 15? איפה? לא. מה לא? אדוני, הכל בסדר, לפי לא בסדר, לא. 25 את מדברת פה. איך 25? כן, לי 25 היא מקבלת. איך היא 25? זהו. מה פתאום? ולא 25? למה 25? לא, למה? איזה מספרים? ראיתי אותה, הייתה 13, 14, כמה היא הייתה? לא, אוקיי, תיכנס אחרי. מה המספר? לא, אני שמעתי מקודם היה. מה המספר שלך? לא משנה. למה כולם חגו? למה אתם חגו? הוא צועק ואף אחד לא אומר לו שהוא חוצן? 17 יש? 18. לא תקבלי, את בחוץ. לא. אם לא תבקשי סליחה ותלמדי להתנהג פה בכבוד לעובדות, אז לא תיכנסי לפה. בבקשה, תבדקי אותי, אני מזמינה ניידת. צריכה להחתים את זה. הנה, התעודת זהות שלה. מהיום, בסדר. זה נגמר החוצפה הזאת.